פועלו, שלא ירשני גוי, הוא וירו, הוא רוחת של נוילין מרפואלו, אויציד ישראל בסיפורו. דבר אדוני אל מוישה לאמור דבר שמן המועד שבסומם לשמן המשחה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שבחר בנו מכל העמים נתן לנו זכותו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מסביר, זה דובית מושך אותם. הוא דובית היה אוסף אותם והיה לקח אותם אוכל ומוכל, ובלילה היו שוברים את החלונות וגנבים את בבית כנסת. איש מלא שמחת חיים, עם המון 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 כוח שמושך איתו בשמחת חיים שלו, ומראה לכולם דוגמה. שחיוני וקימוני ודיוני לזמן הזה. אמן! חזק וברוך. וזה שהוא כזה מבוגר וכביכול מוגבל, זה לא משפיע? לא, להפך. הרבה פעמים שהוא נפצע וכל מיני כאלה דברים, הראו רק עם השמחת חיים שלו שבתוך כל הבלגן, הוא עדיין שמח ואומר תודה לקדוש ברוך הוא. רק ללמוד ממנו אפשר. אחד איש צדיק בזמנו עד היום. הוא התחתן על תורה. אין לו ילדים, לא אישה, לא אף אחד. הוא מתחתן על תורה עד היום, הוא רב גדול שלנו. בית הכנסת הזה הוא 50 שנה פה. אני מכיר אותו אישית 36 שנים, אנחנו באחד.